כן, שבי. דבר איתנו ככה, אנחנו מה שעה עכשיו? כמו עכשיו 8. מה זה אומר? 7:50. נכון? כן, אגיד לך בדיוק. בול 7:50. תדע לך, אתה הכנת אותנו לריצה, אבל כמו שאתה רואה, זוז רגע אמיר. כמו שהבטחתי לך יהיה מזג אוויר אידיאלי. מה זה אידיאלי? רגע, נראה לכולם את האידיאלי. טמפרטורה 16 מעלות. 16? שבי, תראה, לא רואים את הכנרת, אבל... נכון, כי אתה מצלם עם חלון סגור. כן, אבל שכולם יראו את הגשם על השולחן. זה מגובה, זה לא נחשב. זה מה שאני... אל תרחם על עצמך, אתה לא עשוי מסוכר. הכנרת התמלאה רק מאתמול. בבקשה. אתה... כן, גיל, מה אתה אומר? אנחנו נשחה טוב? מזג אוויר אידיאלי לריצה היום. זה אידיאלי. לא יהיה קר, לא יהיה גשם, הכל יהיה בסדר. ולא יהיה תירוצי. אתה יודע, שבי, אני אגלה לך סוד קטן. כן. התקשרו ממכון אדי. אמרו שבמידה וקורה משהו, את השכל שלנו הם לא צריכים. אני תרמתי. תרמת? סנפירים יש להם סנפירים. סנפירים יש. סנפירים. כן. מה אני יש? נבחן אותם במרוץ. אור אמפיבי יש גם כן. מי? אור אמפיבי. שאני יודע מה זה שיהיה. אתה היום גם תדע וגם תרגיש, וגם תבדוק. כן, אתה מה יש לך להגיד? זה לא יעזור, אמיר. מה שאתה עושה זה לא יעזור. אתה צריך לעבוד יותר על המצופים במזג אוויר הזה. פסיכולוגי, צריך לעבוד על הפסיכולוגיה, על המענפש, לא, שום דבר לא עוזר. נפש. עבדנו על זה 3 חודשים. לזה לא תכננו. על המזג אוויר הזה. 4 חודשים, שבי אומר, אין גשם בטבריה, אין גשם בטבריה. רק להסביר לכולם, אתם רואים כאן ממש את הקילומטר הראשון של המרתון. בדרך כלל במרתון המקום הזה מלא אנשים כבר בשעה הזאת. הנה משוגע אחד שעושה חימום, לא, זה סתם איזה מישהו שמשחק אותם. שעכשיו הוא שום דבר לא... אין אנשים, כולם מסתגרים ומחכים. אני לא מאמין. שככה אתה מעודד את עצמך, חיים. כן. אתה דוחק את הפחדים והחששות. יש מצב שאחרי הריצה אנחנו נגיע למקום הזה. אתם רואים, זה הבית קברות של טבריה. איזה עידוד, איזה... תענוג לצאת איתך למרץ. תאמין לי. אבל זה סגולה לחיים ארוכים. איפה זה גשם? זה גשם. איפה גשם? זה אשליה שיש גשם. תגיד לי איפה גשם? לא, זה לא גשם, נשמה, כולם תראו, זה לא גשם. זה כלום. שבי לא רואה גשם. הנה, אז אני אראה לכולם. לא, זה סליחה, זה המרזב של אלוהים, שבי. נוזל כרגע. זה שטויות, קטן עלינו. קטן עלינו. יש כמה דברים בדבריו. יש שם עשו את הנשיאותית זו. זאתי? זה נראה לי כמו חדר בידוד. 20-30 איש ברזל ו900 ברצות.